זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו גם היום. מיד עורך הדין איתמר בן גביר מצטרף אלינו, נשאל אותו כמה שאלות מעניינות, במיוחד היום חוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה בנוגע להתמודדות של מספר 7 במפלגת העבודה אבתיסאם מראענה. נדבר על הכל, גם גיל בלין, מועמד מפלגת העבודה, יהיה כאן בשידור, וגם נדבר עם פרופסור אבי ברלי על מפלגת העבודה, על ההיסטוריה שלה, ובעיקר על העתיד שלה, וגם פינת פוליטוק, היום פוליטוק צריך להגיד, היום כאן פינה מיוחדת מאוד, הלל ביטון רוזן, מה העניינים? בסדר גמור, צהריים טובים יאללה. צהריים טובים, טוב, עם מה נתחיל? עם מה נתחיל? יש הרבה על מה לדבר, אבל אני חושב שהסיפור כנראה שיהיה בימים הקרובים לדעתי, זה החלטה לגבי עתידו של בני גנץ, להבנתי. ואני מסייג את הדברים לאחר לחץ מאוד כבד שהפעילו ממפלגות השמאל לגרום לבני גנץ לפרוש. הלחץ עכשיו מתחיל גם מתוך כחול לבן וגם בסביבתו הקרובה בלשכה שלו. אני יכול להגיד שהשרים הנותרים מכחול לבן מאוד כועסים, שהם מבינים שזה כנראה הכיוון שאליו גנץ חותר, כי מבחינתם הם נשארו נאמנים לו ולא הלכו לחפש את דרכם אצל לפיד או מישהו אחר, אם פנו אליהם, אני גם בספק, אבל בני גנץ מבין שבסופו של דבר, אם הוא כבר הגיע למצב שהוא על משהו כמו 2% בסקרים, כנראה שהוא תהיה המפלגה שלא תעבור את אחוז החסימה, והוא מנסה עכשיו לצאת באיזושהי אמירה, זה לא אני לא פורש מהחיים הפוליטיים, אני לא מרים ידיים, אני עדיין שר הביטחון, התקשורת, המשפטים וכדומה, אבל כדי להיות אחראים ובלה בלה בלה, אני מפנה את הבמה, אל תצביעו לכחול לבן. אגב, הוא יכול... ואני נשאר בתפקידי השרים שיש ברשותו. הוא נשאר בתפקידי השרים. בדומה לגבי אשכנזי, אגב. הוא יכול גם לתת את המקום למספר 2 שלו, שתמשיך להוביל את המפלגה, כן? כן, הוא יכול, אבל הוא לא יעשה את זה. אני צריך להגיד שיש הרבה כסף של כחול לבן. בשורה התחתונה, אם באמת גנץ יפעל כפי שעכשיו ציינתי, הוא בונה על סיבוב חמישי. שבסופו של דבר, אם גם את החמישי יצליחו טיפה למרוח ולא להקים ממשלה, אל לנו לשכוח שאם אתה בספטמבר או סוף... בנובמבר. נובמבר 21, בני גנץ הופך להיות ראש. אבל אם הוא לא יהיה חבר כנסת, לדעתי ההסכם הזה לא בתוקף, גם אם הוא נשאר שר. בגץ. אבל... יש לנו פה בגץ שיכריע. אם הוא לא חבר כנסת... אין אפילו מתח מה הוא... אם הוא לא חבר כנסת, הוא לא יוכל לממש את ההסכם. זו הערכתי. אני לא רואה סיטואציה אחרת. כן, זה בעצם בפקוח של... אבל תשמע, היום יש לו הודעה, צריך להגיד, בשעות אחר הצהריים הוא הולך להודיע הודעה, מחדר כושר. הוא הולך להתייצב בפני חדר כושר, ומשם להוציא הודעה. בני גנץ ניסה להתחזק עם הקהילה הלהט"בית בימים האחרונים, זה לא עבד. הוא ניסה עם הקהילה הערבית, זה לא עבד. הוא ניסה למנות את פנינה תמנו שאתה מקום שני, זה לא עבד. עכשיו הוא מנסה עם העצמאים. וצריך לומר, הערב היה צריכה להתקיים פגישה, ראש הממשלה ושר האוצר ביקשו לקיים פגישה בעניין המענקים. בני גנץ וכחול לבן ביטלו את הפגישה, אמרו שזה שוחד בחירות. נתניהו, ראש הממשלה, מגיב לדבר הזה. באמת, שוחד בחירות, תקופת מענקים בתקופת קורונה זה שוחד בחירות, זה אחלה עניין. בוא נראה את התגובה של ראש הממשלה נתניהו. אתם מדמיינים שמישהו ימנע ממני להביא חיסונים בגלל בחירות? מה פתאום? אנשים ימותו. אתם מדמיינים שמישהו ימנע ממני להביא סיוע כלכלי בגלל בחירות? מה פתאום? הרי עסקים ימותו. יש לנו 15 מיליארד שקל עם מקורות לתת סיוע לעסקים, לעצמאים, למובטלים, לכלכלת ישראל. ולא ייתכן שפוליטיקאים חסרי אחריות ובירוקרטים ויועצים משפטיים יתייצבו נגד העם ולא ייתנו לנו להביא את הכסף ויגידו, תחכו כמה חודשים, מי שימות ימות. אנחנו בעד העם, אנחנו נביא לכם את הכסף. לא נפסיק להילחם בשבילכם. טוב, דברים נחרצים שראש הממשלה צריך להגיד, אבל הוא אומר את זה, הוא משווה לעניין של החיסונים, רפואת בחירות. אגב, אמרתי את זה פה לנציג מרץ לפני משהו כמו חודש. ישב פה נציג מרץ ואמרתי לו, זה אותו דבר. אז הם לא, אבל זה ככה וזה ככה. קורונה, הציבור, במיוחד העצמאים, בעלי עסקים, משתוקקים למענקים האלה. חד וחלק, באמת זה משהו שהוא בסופו של דבר יכול לעזור לכולם, וזה שגנץ מטרפד את זה אני לא יודע, כי בן אדם שנמצא מתחת לאחוז החסימה דווקא יכל למנף את זה, ויכל להגיד לו, בוא, אני אשפר את התוכנית, בוא נעשה אותה ביחד, אני גם רוצה לקחת עליה קרדיט,
כנראה שהוא מבין שאין לו יד בכל התוכנית הזאת. לפי מה שאני מבין, באמת מדובר בתוכנית שגם במשרד האוצר מברכים עליה, גם גורמי המקצוע. לא מדובר פה באיזה מענק לכל אזרח כזה שפשוט נותנים הוראה לביטוח לאומי לשחרר כספים. מדובר פה באמת במשהו שהתאמצו עליו והשקיעו בתוכנית הזאת. ולמרות זאת, לצערי, אני חושב לצער הרבה מאוד בעלי עסקים, בני גנץ מסרב לפעול כך, אבל אולי הוא יוצא היום משהו אחר. צריך לומר, הוא גם שר הרווחה היום, הוא משבש גם בתפקיד שר הרווחה. שמולי התפטר בסוף? להערכתי כן, להערכתי שמולי כבר לא נמצא במערכת שר הרווחה. אני באמת כבר לא עוקב יותר מדי, אבל הנה ראש הממשלה היום במתחם יד שרה. מתחסן 4 מיליון. נכון, צריך לומר, מדינת ישראל הגיעה למתחסן 4 מיליון. כן, ומשהו שהוא פחות פוליטי, הוא חברתי וחשוב גם לדבר עליו יערה. אם מישהו היה אומר לנו שבמדינת ישראל, בתחילת אמצע חודש פברואר, היו 4 מיליון מתחסנים, אני אומר לך, אני לא האמנתי בשום צורה שזה יקרה. גם יאיר לפיד חשב שיהיו פה אולי 5 מנות חיסונים בתקופה הזאת, וגם משה בר סימנטוב שישב אצלנו כאן בראיון אמר, אני לא דמיינתי שיהיו חיסונים לפני הקיץ. אז היום יש פה אזרחים שאומרים, אולי אני מפחד, אני חושש, אני פה. לכו להתחסן. אני מפחד מאוד ממחתים, אבל הלכתי והתחסנתי. הלל, אם אתה עכשיו מדבר עם תושב בריטניה, או ארצות הברית, או איטליה, או שוודיה, ואומר לו שבמדינת ישראל עושים הגרלה של צימרים, ראיתי מועצה מקומית שעושה הגרלה של צימר למתחסנים, הוא יתפוס את הראש ויגיד, אתם אנשים לא נורמליים. בהתחלה יצחק, ואז תחיל לפקוט. אתה מבין, אנחנו פה, תראה, הציבור הזה שעוד לא התחסן, כאילו אני גם שואלת, אנחנו כאלה מפונקים, צריך לעשות פה הגרלות על חיסונים במדינת ישראל, באמת, אתם לא מבינים שהחיים שלכם יותר חשובים מהכל, לכו להתחסן, לכו להתחסן. אנחנו עושים הגרלות בכדי לעודד התחסנות, במקומות אחרים עושים הגרלות למי כן לתת את החיסון. ואנחנו מכירים את עם ישראל שהוא עם נפלא, אבל אנחנו יודעים היטב, שאם היו כאן רק מיליון מנות חיסונים לכלל האוכלוסייה, וזאת הייתה גזרת הגורל שלנו. אנשים היו כאן רבים אחד עם השני. הנה, ציוץ ומתלוננים למה אין להם חיסון. ציוץ מאוסטרליה, מתושבת אוסטרליה, בשעה 14:00, הגיעו החיסונים לאוסטרליה, אפשר להירגע. 80,000 חיסונים לאוכלוסייה של 25 מיליון אנשים. כן. אז שנבין מה קורה. ביתכן מאוד שגם יקום כאן מפעל של פייזר, ואולי יקום כאן מפעל של מודרנה. זה לא בגדר חלום, אני מאמין שאם ראש הממשלה נתן את זה בשידור חי, זה לא משהו שהוא באלמה, כי בשנייה מודרנה ופייזר יכולים להוציא הודעת הכחשה. אז אם הדבר הזה אכן קיים, ואם באמת המשמעות שלו זה שלמדינת ישראל לא יהיה הגבלה של מלאי חיסונים, כי כנראה, זה אני מבין מבחירים במשרד הבריאות, שנצטרך כמו שפעת לעשות חיסוני מנע מדי שנה לקורונה, מדובר כאן בדבר שקשה לתפוס אותו הגיונית, ואזרחי ישראל שכרגע יושבים בבית, צופים בנו רבים, לכו להתחסן, כי הדבר הזה מלבד ותוציאו את הקרובים שלכם. להציל את חייכם, מלבד להגן עליכם, התופעות לוואי של החיסון הן אולי קצת מעיקות, אבל תופעות לוואי של קורונה הן מרסניות. 9 ילדים ובני נוער נפטרו מנגיף הקורונה. חשוב להגיד את זה גם, לא לזלזל, עכשיו פותחים חזרה, לכו ותשמרו על עצמם. אגב, אתה חושב שהפתיחה מוקדמת מדי? חד משמעית, כן. אוקיי, מסכימה איתך בעניין הזה. לא רק אני, גם גורמי המקצוע. מסכימה איתך בעניין הזה. היה צריך לחכות עוד קצת, והיה צריך גם להדק את הסגר. העניין הזה מאוד מסוכן, הפתיחה הזאת, זו דעתי. טוב, תגובת היועץ המשפטי להתמודדות של אבתיסאם מראענה, מספר 7 במפלגת העבודה, איתמר בן גביר יהיה פה בהמשך השידור הזה, ונשאל אותו תגובה על העניין הזה, אבל צריך לומר, היועץ המשפטי, עוד פעם, אתה יודע, מגן על הגורמים האלה, מה תגובתו? כן, אז היועץ המשפטי, לאחר הרבה מילים ריקות מתוכן, אומר, בבוא ליישם אמות מידה על אלו הבקשות הנדונות, מצא היועץ המשפטי לממשלה כי חומר הראיות המובא בבקשות הפסילה אינו מבסס מסה ראייתית קריטית של ראיות, המתחייבת בהתאם למבחן שנקבע, אז בי, אביחי מנדלבליט. כן. אני באמת לא יודע על איזה נימוקים הוא פסל את דוקטור בן ארי ועוד בכירים, כן. וברוך מרזל, אנשים שהם אבות ללוחמים בצבא הגנה לישראל. אבל כל מה שמנדלבליט צריך זה להיכנס לפייסבוק ולהקליד בגוגל. כן. הרשימה המשותפת תומכי טרור. צריך להגיד, רגע, רק כן. משפט, הרשימה המשותפת תומכי טרור. הוא יקרא כתבה שעלתה גם בערוץ 20 וגם בחדשות 04-04, שבה מנומק על כל חבר, על 13 מתוך 15, כל אחד, איך הוא תמך ובמה,
ברצח או בפגיעה ביהודים חפים. צריך להגיד, סעיף 7א בחוק יסוד הכנסת קובע כרשימת מועמדים, וכן מועמד יחיד, זה שינוי בחוק שעבר ב-2017, לא השתתפו בבחירות לכנסת אם יש במטרותיה או במעשיה של הרשימה או במאסף של הדב, לפי העניין, לשלול קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, להסית לגזענות או כדי לתמוך במאבק מזוין של מדינת אויב או ארגון טרור נגד מדינת ישראל. אלה הסעיפים. תראה, בסופו של דבר, בוועדת הבחירות, מי שהחליט, זה ועדת הבחירות לגבי התמודדות של אבתיסאם מראענה, אבל הסיפור הזה שהיועץ המשפטי לממשלה כבר נותן את חוות דעתו, מסמן לנו לאן זה הולך ואיך זה... בעבר הוא ביקש לפסול את היבה יזבק, והוא גם ביקש מהמשטרה לחקור. נכון. אז גם את זה אנחנו פרסמנו. שנה וחצי זה נמצא בין ידיה של משטרת ישראל, עד היום לא זימנו אותה לחקירה. שנה וחצי. בשנה וחצי ראש הממשלה הגישו עליו 3 כתבי אישום והעמידו אותו לדין. כן. שנה וחצי לא עושים כלום להיבה יזבק. סמי אבו שחאדה, לפני חודשיים וחצי, השתתף בשחרור של מחבל חמאס, תמיכה מובהקת בטרור. היועמ"ש אפילו לא המליץ לפתוח בחקירה. איימן עודה, פרשת המעטפות אצלנו. שזה גם והתמיכה בטרור. בן גביר הגיש נגד איימן עודה. התמיכה בטרור בכנס הפתח. כן. למה על זה לא עושים כלום? הוא השתתף בו בכנס פתח בזום רק לפני כמה חודשים. נכון, נכון. איתמר בן גביר הגיש בקשה נגד ההתמודדות של איימן עודה, אנחנו נשאל אותו גם בעניין הזה. עוד נושא אחרון להיום, עורכי דינו של ראש הממשלה נתניהו אומרים, עכשיו זה ברור, אין בתיק 1000 אישור של היועץ המשפטי לממשלה לפתיחה בחקירה. אני לא יודעת אם יצא לך לעבור על הפרוטוקולים של הדיון ביום שני שעבר. זה מסמר שיער. הם לא מצליחים, הם לא מצליחים להביא שום דבר מבוסס, השופטים מקשים עליהם. מה שקיבלנו בהדלפות בתקשורת באותו הם היו חצאים, בוא נגיד. שקוראים את הפרוטוקולים, מבינים את העומק של הדברים. נכון, אז באמת העורך דין של ראש הממשלה המתחדד אמר את הדברים הבאים. לראשונה הפרקליטות מודה שהתאריכים שמסרה לבית המשפט, בהם אישר היועמ"ש פתיחה בחקירה בתיק 1000, אינם נכונים. אתה ברור ללא כל ספק כי תיק 1000 נפתח ונחקר בלי הסכמת היועץ המשפטי לממשלה. יש שם גם מכתב שמפרט, אבל כן, אנחנו רואים באמת הפרקליטות מתפתלת. בהתחלה ראינו את בית המשפט כך מנסה להציג משפט צדק ובאמת לדלות כמה שיותר חומרים מיימנים בהתאם לחוק. היום אנחנו כבר רואים גם את בית המשפט זז בכיסאות. אני לא משפטן ואני לא מבין הרבה במשפטים, אבל מה שכן מבין זה במה שהעיניים שלי רואות, הם מבינים שכנראה מישהו כאן רץ מהר מדי קדימה, וזה עוד התחיל בזה שאפילו לא רשמו את התעודת זהות של ראש הממשלה בכתב האישום, וזה רק הראה עד כמה מישהו שם לקראת פרישתו של שי ניצן מהר להזדרז עם הדברים בצורה חסרת תקדים. ייתכן מאוד שאנחנו נראה לכל הפחות חומרי חקירה נפסלים, ואם חומרי חקירה מתחילים להיפסל... אל תקדים, אל תקדים. אנחנו נחכה להחלטות הסופי... ייתכן מאוד שחומרי חקירה ייפסלו, כי אם לא יהיה אישור, אז אי אפשר לחקור, ואם אי אפשר לחקור, החקירה... יכול להיות שחומרי חקירה ועדויות מסוימות תיפסלנה. זה משמעותי. זה משמעותי, אבל אני גם חוששת שיהיה פה איזשהו עניין, ככה, אתה יודע, למרית עין. על פניו זה דורש לבטל כתב אישום הדבר הזה. חד משמעית. כל מה שקורה פה זה דורש לבטל. אני לא חושב שיבטלו את כתב אישום. כן, לא. יותר מזה, גם לצערי הרב, אני חושב שילכו פה על הרשעה בכל מחיר, לכל הפחות בתיק 1000, ונקווה שב-2000 וב-4000 התיקים האלה לא יבשילו, וגם כמובן ב-1000, אבל ב-1000 אני חושב שלכל הפחות באמת ילכו על הרשעה. השאלה באמת, עד כמה היא תהיה עם מסת ראיות קריטית? טוב, פרויקט לינקולין של גדעון סער, אנחנו ראינו איך זה עשה פה את הסרטון של הברדק והאמירות, והסרטון שאני הרגשתי שהוא מאוד גזעני נגד נבחרי ציבור בליכוד וכולי. היום אנחנו מבינים שיש שם ברדק בתוכם. גדעון סער בוחן המשך עבודה משותפת, בהתחלה היה איזושהי אמירה שפסקה עבודה, ואחרי זה גדעון סער הוציא... הודעה שבוחנים את המשך העבודה של פרויקט לינקולין. יועצים מארצות הברית. יפה, יפה מאוד. האמת את מחדשת לי, אני לא ידעתי את הדבר הזה, אבל מה שכן, אני יכול להגיד, שבימים האחרונים אנחנו רואים בשני מישורים. האחד, נפתלי בנט מנסה להתניע קמפיין מחדש. הוא אמר, לא קורונה, לא מעניין, ואנחנו רואים אותו כבר מתחיל לדבר על התיישבות וציונות וימניות ביהודה ושומרון. ובמישור השני אנחנו באמת רואים את גדעון סער, לא מצליח באמת גם הוא להתניע את הקמפיין ומבין שהביקורת כרגע רק על הקורונה לא מספיקה, כי מה לעשות, התחלואה יורדת לא מספיק,
והישג החיסונים. הלל, תישאר איתנו באולפן, חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד מצטרפת אלינו, שלום, שלום. שלום וברכה, שלום טוב, מלא, שלום. טוב, חברת הכנסת שטרית, בואי נתחיל בפגישה שהתבטלה היום. הייתם צריכים, לפחות ראש הממשלה ושר האוצר, היו צריכים לכנס פגישה לאישור תוכנית המענקים. נכון, התבטלה הפגישה, אבל הדברים האלה בסופו של דבר, כל המכשולים שמנסים להציב בפני ראש הממשלה ושר האוצר, בכדי להעניק את המענקים הדרושים לציבור, כדי לעבור את המגפה הזו בתקופתה הקשה ביותר, זה לא יעזור, זה לא משנה כמה יועצים משפטיים, כמה פוליטיקאים ינסו להציב מקלות בגלגלים. אבל אני חייבת להגיד לך, חברת כנסת שטרית, הם חוסמים אתכם. גם הסיפור עם גנץ, גם הסיפור עם היועץ המשפטי לממשלה, זה פעם אחר פעם, אתם לא מצליחים להעביר את הדברים החיוניים להתמודדות עם המגפה, אנחנו מדברים פה על דברים. לא, את צודקת בחלק מהדברים, אנחנו, נכון, חוסמים אותנו, אבל מאז תחילתה של הקמת הממשלה הפריטטית, מנסים בכחול לבן, שאגב, קיבלו את התיקים היוקרתיים ביותר, שאמרו לציבור שהם נכנסו בגלל הקורונה, אבל הם לא לקחו אף תיק שקשור למיגור המגפה קורונה, או במצב הכלכלי במדינה, אלא לקחו רק את התיקים היוקרתיים. אבל זה בסדר, כי הצלחנו גם לעבוד בלעדיהם. לא משנה כמה מכשולים הם מציבים, כמה דברים קשים הם מנסים לעשות כלפי הציבור. הציבור יודע, ובגלל זה הציבור גם ממצב אותם כמעט ללא מעבר לאחוז החסימה. אנחנו ממשיכים, עושים את הדברים בצורה איתנה מתוך אחריות. קל מאוד לבוא ולהגיד, פותחים, פותחים, מחיאות כפיים לראש, אבל צריך פה מבוגר אחראי. ומבוגר אחראי היחידי שנמצא פה כעת, כדי למגר את המגפה הזו, זה ראש הממשלה נתניהו, שהביא את החיסונים למרות שכולם אמרו שלא יהיו חיסונים. כן. אנחנו יודעים שאנחנו נושקים למתחסן ה-4 מיליון. עברנו אותו בצהריים, הודיעו לפני חצי שעה אולי, אז אני מבשרת לך, עברנו את ה-4 מיליון, יצא הודעה על כך, וכבוד גדול שמדינת ישראל הגיעה למקום הזה. אני רוצה ככה לשאול אותך, כי אני רואה, אתמול נתניהו למעשה הציב את יאיר לפיד כמעמד מולכם, אבל הניסיון לקחת לכם מנדטים, גם מבנט, גם מגדעון סער, בסוף הם מנסים להעביר אליהם את אנשי הליכוד. קשה מאוד להעביר את אנשי הליכוד. אני יוצאת כרגע מחבר'ה שנמצאים מסניף הליכוד אור יהודה, שזה סניף שהוא סניף ליכודי, שבבחירות האחרונות הביא 54, כמעט 55 אחוז מסך הבוחרים בחרו ליכוד. ואני רוצה להגיד לך שמאוד מאוד קשה להוציא אותם. אבל בכל זאת, חברת כנסת שטרית, הליכוד נמצא עכשיו בסקרים, עם כמה שאני מתייחסת לסקרים, אני לא ככה זה, אבל 28-29 מנדטים בסקרים, ככה הליכוד, זה לא איפה שהייתם בקלפיות לפני כמה חודשים. נכון, אבל אל תשכחי שעד לפני מספר ימים, ראש הממשלה היה עסוק בסגר, בחיסונים, היה עסוק בהכל חוץ מפוליטיקה. כשאחרים לא עשו שום דבר, בנט הוציא ספר, כתב שאם יהיו 30,000 נבדקים קורונה ליום, לא תהיה קורונה, ואנחנו יודעים שיש 100,000 ועדיין הקורונה נמצאת. לפיד, שחלק מחבריו קראו לצאת מהסגר ולא להתחסן, אנחנו יודעים בדיוק מה הוא עושה היום, כלום ושום דבר. ישראל ביתנו, אותו דבר, גם שאנשיה מרימים את הדגל שלא להתחסן, כל זה כדי ליצור כאוס במדינה, כל זה כדי ליצור מצב שבו אנחנו נוכל להיכנס לאיזושהי מערבולת שלא נצא ממנה. אבל מה לעשות? יש מבוגר אחראי שבעשור האחרון הוכיח את עצמו פעם אחר פעם, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה חברתית, ועכשיו מבחינה בריאותית. אתם תצליחו בסופו של דבר להעביר את תוכנית המענקים? אני חושבת שזה כרגע הכי בוער, אנחנו מדברים על המגפה, מדברים על המגפה הכלכלית, תצליחו להעביר את התוכנית הזאת בסוף? מי שיכשיל את הענקת המענקים לציבור, יצטרך לתת את הדין בפני בוחריו. וזה לא הליכוד, כי הליכוד הוא זה שמביא את המענקים. שר האוצר וראש הממשלה עמלים יום ולילה כדי להגיע למצב שבו תהיה תוכנית כלכלית שתבריא את המשק, שתיצור מקומות עבודה חדשים וכו' וכו'. על ידי אותם הענקים, אנחנו נסייע לאנשים לעמוד במגפה הזו בצורה כלכלית טובה, כדי שהמשפחות שלהם יקבלו את מה שמגיע להם. מי שיעכב את זה,
ייתן את הדין בפני הבוחר, הבוחר ידע למי להצביע. מחל שדואגת, הליכוד, תורת הליכוד וראש הממשלה שעומד חברת בראשה, חברת הכנסת שטרית. או כל מיני מפלגות שלא עושות כלום ושום דבר, אפס עשייה. וכנראה גם אפס בסקרים. חברת הכנסת שטרית, אני חייבת להתקן אותך שהצטרף אלינו באולפן עכשיו איתמר בן גביר, ורציתי לשאול אותך גם על הצירוף שלו בהמשך, לקואליציה, לממשלה, איך את רואה את זה? אז קודם כל, איתמר בן גביר הוא חלק ממפלגת הציונות הדתית, שהיא חד משמעית חלק, שותפה בחירה איתנו בקואליציה העתידית, שתהיה קואליציה של ימין מלא. לא תפקידי, אני רק חברת כנסת, אני לא מחלקת תיקים, ואני חושבת שזה טעות. כן. טעות להגיד שיש חלוקת תיקים כרגע. כרגע אנחנו צריכים ממשלה עם ימין מלא, ולא ממשלה שלצערנו הרב תהיה ממשלת שמאל, שתפגע גם בערכים של המדינה הזו, גם במצבה הביטחוני, גם במצבה הכלכלי, כי לצערנו הרב, אני לא רואה בין כל אלה שרוצים את הכתר ושואפים להגיע לכתר, אני רואה אולי כתר, אבל לא על הראש שלהם. זה צריך להיות על הראש של אותו אדם אחראי שמיגר את המגפה, הוריד את התחלואה ודאג להביא חיסונים טוב. ולהשאיר את מדינת ישראל עם אשראי גבוה. חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד, תודה רבה. תודה רבה, כל תודה. טוב. איתמר בן גביר, שלום. שלום, שלום. נו, מה קורה? אתמול עוד פעם שואלים את נתניהו על איתמר בן גביר, מה, כל מקום, אני שומע את השם שלך. כל מקום, כל מקום, השמאל בהיסטריה, בפאניקה, לא מפסיקים לדבר על השם. אני מקווה שבסופו של דבר את יודעת, אנחנו גם ביום הבוחר נביא את המנדטים ונגרום לכך שתהיה ממשלת ימין. תגיד, מה, לפני שאני אשאל על, יפה, זה אהבתי, זה השורה של, לפני שאני אשאל על נתניהו ועל האמירות שלו, מה הסיפור של השמאל? מה קורה? איך הם תפסו את איתמר בן גביר וכל מקום הם משתמשים בו? כשמדברים על אבתיסאם מראענה, מדברים עליך, אתם אותו דבר? אני חושב שהם פעם ראשונה יודעים שיש מישהו שלא רק בא לאולפן של יערה זרד ומדבר כל מיני דברים, אלא יום למחרת הולך לפרוע את השטרות. אז אני מבין שהם באובססיה והם בפאניקה והם מפחדים, כי מבחינתם זה שאני אצטרף לקואליציה, זה אומר שבאמת תצטרך כאן להיות קואליציה של ימין. הביתי החברים מהליכוד, אני מאוד אוהב אותם. אבל תמיד ניסו למצוא איזשהו יאיר לפיד, סלש בני גנץ, סלש כחלו, תמיד היה איזה תירוץ, למה לא לעשות קואליציה ימין ימין. מבינה שאם אני אהיה ה-61, אם אנחנו, הציונות הדתית, נהיה גדולים, אז יצטרכו באמת לקיים את מה שאנחנו חולמים עליו. טוב, ראש הממשלה נתניהו אומר שאתה לא תהיה שר בממשלה, שאתה תהיה חלק מהקואליציה, איך אתה מתייחס לדבר הזה? תראי, אני מעדיף להתייחס לזה בעשייה שלי, במעשים שלי, בפעילות שלי. איתמר, אנחנו מדברים פוליטיקה. לא, אני מדבר פוליטיקה. עשייה יש לך, פעילות יש לך, בוא נדבר פוליטיקה. הרי יערה, בסופו של דבר, כן, בוודאי שבאיזשהו מקום זה קצת מציק ומדגדג לבוא ולהגיע לכאן ולהתחיל מלחמה ולראות בתוך הנגמש, אני לא עושה את זה. אני רוצה להיות המבוגר האחראי, אני רוצה שראש הממשלה יצליח, אני רוצה שאנחנו נצליח. יום למחרת הבחירות, אם אני היה 61, בסדר, אז מי שרוצה שיגיד מה שהוא רוצה, אני יודע למה אני בא. אם אתה תהיה 61, תשלים. אני יודע למה אני בא לפוליטיקה. יערה, יש לי משרד עורכי דין מצליח. יש לי... על זה אין חולק, יש לדעתי. לי, יש לי... גם שונאיך לא יחלקו. נכון, יש לי, ברוך השם, פרנסה להרבה מאוד שנים, עם הרבה יותר כסף מהכנסת. אני הולך לשם כדי להשפיע. אני הולך לשם כי אני רוצה לשנות. אני רוצה, אתם חושפים מדי ערב, הנה, הלל כאן. דברים מזעזעים, דברים מזעזעים. פה מעטפות כסף לתומך טרור שנמצא בכנסת. ופה פרוטקשן בדרום. ופה אנחנו מאבדים את השליטה בלוד. ופה אנחנו מאבדים את המדינה. ואני רוצה להיות שם. להיות שם כדי לעזור, להיות שם כדי להגיד. טוב, לא ענית לי על אם תדרוש, אם תדרוש תפקיד שר, בסדר? בוא נדבר על איימן עודה, אתה הגשת גם נגד ההתמודדות שלו לבעצם בוועדת הבחירות. נכון, גם נגדו, גם נגד מנסור עבאס, אני לא עושה הנחות לאף אחד, גם נגד הגברת מספר 7. על מה 7. מנסור עבאס אגב? מנסור עבאס, אני פותח את כל החומרים, אספנו את החומרים, כן. תמיכה בטרור, תמיכה במחבלים, נגד המדינה היהודית. תראה מה אנחנו, איזה מין דבר זה, איזה הנחות עושים לאחד כזה. אני לא עושה הנחות לאף אחד מהם. את יודעת מה, לגבי מועמדת מספר 7, אבתיסאם,
קראתי את הדברים הכל כך מזעזעים שלה. תארי לך שאיתמר בן גביר היה בא ואומר, חס ושלום, חס ושלום, להשמיד את אום אל-פחם. הרי היא אמרה, צריך להשמיד את זיכרון יעקב. אם אני הייתי אומר דבר כזה, לא היו רק פוסלים אותי. היה בלילה מגיעים אליי משטרה, עוצרים אותי, אומרים לי, אדוני, זה הסתה לגזענות. אז תתייחס לתגובת היועץ המשפטי מהיום. היועץ המשפטי זה זה שיודע לרוץ ולהגיד שיש מסה קריטית אצל בן ארי ואצל ברוך מרזל ואצל בנצי גופשטיין. היועץ המשפטי הוא זה שיודע מהם מילות הפסילה, ופתאום כשמדובר על גברת שאומרת שצריך להשמיד עיר והם במדינת ישראל, הוא שוכח את כל התורה כולה. ואחת המשימות זה באמת לעשות את השינוי הזה גם בתחום המשפטי. אני יודע שאנחנו קרובים לזה, אני מרגיש את הציבור, אני לא שענן, אני לא זכוח, אבל אני יודע שאם אנחנו מנצחים, באמת יכול להיות שינוי. תגיד, למה האמירות האלה כל הזמן? אני רואה שכל פעם שרוצים להשתמש, שמעתי היום את מעוזיה סגל, אגב, גיבור ישראל, איש מפלגת העבודה. חד וחלק. אומר, אני לא יודע אם אני רוצה להיות בעתירה נגד פיסה מרנה, כי אני לא רוצה לעמוד באותה משבצת עם איתמר בן גביר. את יודעת מה? כל הזמן מייחסים לך הומופוב וגזען ו... את יודעת, יש לי איזה לקוחה, שבוע שעבר התקשרה, אמרה לי, אני מתלבטת במי להצביע. אמרתי לה, בן מי למי? אמרה לי, בנך לבן מרץ. אמרתי לה, תשמעי, דבר כזה עדיין לא שמעתי. מה הקשר? היא אומרת, תראה, אני שמאלנית, אבל כשאני מדברת איתך, אתה כזה חמוד. אני רוצה להגיד לך, מי שמכיר אותי, מי שמכיר אותי יודע שמה שמניע אותי זה אהבת ישראל, לא הומופוביה ולא שנאה. כן, שונא את האויבים שלנו, כן, רוצה כל נשמע מוות למחבלים, כן, רוצה להגן על חיילים שלנו, אבל הופכים אותי בכוונה לאיזה דמון. מצד אחד אני חייב להגיד לך שאני מרוצה, כי זה אומר שהשמאל יודע שאם אני נכנס לשם, אם הציונות הדתית תהיה חזקה, המשחק הולך להשתנות, לא עוד רק דיבורים באולפנים, אלא גם אולי משילות בכנסת בעזרת השם. תגיד, אתה רואה סיטואציה שאנחנו נכנסים מגיעים ליעד הזה מבחינת מפת המנדטים, אבל מפלגת ימינה לא נכנסת? מפלגת ימינה, אני מעריך שיהיה להם את הבקשות שלהם, ואני מעריך שראש הממשלה, לחלק מהבקשות שהם יהיו בקשות לגיטימיות, יוכל לקבל אותם. אני מקווה ומאמין שנפתלי בנט לא יפיל ממשלת ימין, אבל אני עוד יותר מקווה שהחברים בליכוד, שתמיד ידעו מצד אחד אמנם לחבק, אבל מצד שני קצת לבזול, קצת יותר שמאלה, יפנימו שאפשר לנהל את המדינה הזאת, ימין ימין, זה מגיע לעם ישראל, זה מגיע לכולנו, העם הזה, אני שומע אותו ברחוב. מה, הליכוד עלול ללכת עם יאיר לפיד? מה, ב-2009 הם הלכו עם ברק, וב-2013 עם לפיד, וב-2015 עם כחלון, וב-2019 עם גנץ. חסר לך דוגמאות? תמיד הם חיפשו את השמאלן התורן, ואז הם אמרו, מה אתם רוצים? זה לא אנחנו, אנחנו לא יכולים לעשות את המדיניות. אז הפעם, אם ה-61 יהיה אני, תאמיני לי, כל מדיניות שהם ירצו, שהיא טובה לעם ישראל, טובה לחיילים, טובה למדינה... אל תתחיל את המסע ומתן ככה, זה... זה לא... אני אשלח אותך למסע ומתן. לא, זה... כל בסדר. אני אומרת, זה לא... אבל תשמע, עם מי אתם לא תשבו? או איתמר בן גביר, מי לא יושב בקואליציה? אני לא מתעסק בחרמות, בינתיים אני... הוא מחרים אותי, וזה מחרים אותי, והוא מחרים אותי, אגב, זה מה שמדהים. אבל אנחנו יודעים איך זה יהיה, כלומר... אני לא מתעסק בחרמות, מה שמעניין אותי זה קווים אידיאולוגים של הממשלה. כן, אגב, גם תפקיד, כי תפקיד זה אומר השפעה, ואני הולך לכנסת כדי להשפיע. אבל הדבר הראשון במעלה זה מה האידיאולוגיה, מה הקווים האדומים של הממשלה הזאת. ואם זאת תהיה ממשלה שבאמת תיישם את הדברים, יש את העניין הזה של רפורמה במערכת המשפט. כולם מדברים על זה, אף אחד לא עושה את זה. אז קדימה, הנה, בעזרת השם תהיה הזדמנות, ואם זה כך, אני שם... מה תעשה דבר ראשון במערכת המשפט? שינוי הרכב הוועדה למינוי שופטים. שינוי הרכב הוועדה? שינוי הרכב הוועדה, זה הדבר הכי חשוב, משום שאנחנו כל הזמן מציעים, את יודעת, הפוליטיקאים מציעים הצעות חוק, אנחנו יכולים להיות הצעות צחוק, כי זה מגיע לבגץ, ובגץ פוסל, אני רוצה שיהיו יותר שופטים עם אג'נדה ציונית, יהודית, מה זה שינוי הוצאת נבחרי הציבור? לא, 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 להוסיף גם נבחרי ציבור, גם לגרום לכך... סליחה, הוצאת השופטים התכוונת. לא, אני לא יודע אם הוצאת השופטים, אני כן, אני אגב, עניין של שופטים, אנשי שמאל, אני מכיר הרבה שופטים שהם אנשי שמאל, שהם מגונים וזה בסדר גמור, אבל אני רוצה שיהיו יותר שופטים ימנים, אני רוצה שיהיו יותר שופטים מזרחים, אני רוצה שיהיו יותר שופטים דתיים עם אג'נדה. אגב, לא בגלל שהם יבואו לבית משפט וישפטו פוליטיקה, לא, ממש לא, אבל אם בית המשפט העליון דן בשאלות, כמו לצאת למלחמה, כמו פינוי יישובים, כמו כל מיני דברים כאלה. אז מגיע שלצד הרבה מאוד שופטים עם אג'נדה, שהיא אג'נדה הפוכה מהאג'נדה שלנו, יהיו שופטים עם אג'נדה ציונית, יהודית, תאמיני לי, יעשה טוב, רק טוב לבית המשפט. אז תשמע, אני שומעת אותך, אני שומעת את בנט שמדבר לאחרונה, ושאלתי אותך על ימינה, אני שומעת את בנט שמדבר לאחרונה עוד פעם על ציונות וכולי, הלל פה סיפר לנו קודם. מה ההבדל? יש לא מעט הבדלים. קודם כל, עם בנט זה קודם כל בזהות היהודית של המדינה.
יש שוני בינינו לבינו. דבר שני, ג'בנט אומר היום בצורה הכי מפורשת, הוא לא אכפת לו לשבת עם לפיד, הוא לא אכפת לו לשבת עם מרץ. כן, אני לא יישב עם לפיד ומרץ. אלא אם כן הם יקבלו את הקווים האדומים של איתמר בן גביר, אני רוצה לראות שזה יקרה. אבל יש הבדלים, יש הרבה הבדלים, את יודעת מה? הבדלים ביני לבין רוב הפוליטיקה במדינת ישראל. אני לא מזלזל בהם. הם אולי, הם באמת מתכוונים. עד שהם מגיעים לכיסא, יש דברים יותר חשובים. אצלי, אני הולך לכיסא מתוך ידיעה שאני הולך למלא שליחות. וזה מה שחשוב לי, לבוא לשם, לשנות ולהיות אמיתי, לזכור מאיפה באתי ולאן אני הולך. עורך הדין בן גביר, אני אשאל אותך שאלה ככה על הציונות הדתית. כי שמעתי במהלך המסע ומתן עם בצלאל, שהיה או לא היה, לא משנה, לא ניכנס לזה עכשיו, אמירות שבציונות הדתית בחלקה לא יקבלו את איתמר בן גביר, שבריחת קולות יכולה להיות מפלגת הציונות הדתית בגללך. טוב, קודם כל, הסקרים לא רק שמוכיחים הפוך, אלא כפול וכפול מהפוך. הרי ברגע שאני נכנסתי לציונות הדתית, פתאום בפעם הראשונה הם לא יורדים מארבעה, וברוב הסקרים זה כחמישה, ואתמול היה כבר סקר של שישה. אז כנראה שהמציאות אומרת הפוך. אגב, זה לא רק סקרים. במועד בית, לבד, לבד, מול בנט, מול בצלאל, מול איילת, מול כולם, מול הרב רפי, הבאנו עוצמה יהודית 84,000 קולות. זאת אומרת שכנראה מה שאני אומר לך... 84,000 קולות בסיבוב, היה לכם... במועד בית. במועד ג' היו 20,000, שידעו, אנשים אמרו, אתם לא הולכים לעבור, ולמרות זאת 20,000 קולות. מה זה אומר? זה אומר שכל מה שאמרתי לך בשנה האחרונה, צדקתי. אני אמרתי, אם עוצמה יהודית בפנים, יכולה להיות ממשלה ימנית, ותראי את הפלא, שברגע שנכנסנו פתאום היום, זה הכי קרוב לממשלת ימין, אז אני מסכים. אסור לנו להיות זכוכים, ואסור לנו להיות שעננים, ואנחנו צריכים לעבוד קשה. שאלתי אם יש בציונות הדתית גורמים שפונים אליך ואומרים לך, עד כאן, איתמר בן גביר, אני לא מצביע. בטח שיש גורמים בציונות הדתית שאומרים, עד כאן, איתמר בן גביר, אני לא מצביע. את יודעת מה הבעיה? שהגורמים האלה נמצאים עמוק עמוק כבר אצל יאיר לפיד, עמוק עמוק אצל גדעון סער, בוא נגיד. הם לא נמצאים אצל בצלאל סמוטריץ', הגורמים האלה. זה לא יעזור, אם איתמר בן גביר... למה זה? תראי, בואי נאמר את האמת. יש בציונות הדתית גם איזושהי קבוצה, היא לא גדולה, אבל קבוצה של אליטיזם. קבוצה של... היא הציונות הדתית, והם לא מקבלים אנשים שונים. אני לא גדלתי בערוגות הציונות הדתית. אני באתי, חוזר בתשובה מבית הכי חם והכי אוהב והכי מתוק בעולם. זה בגלל הדעות שלך או בגלל... זה יכול להיות, יכול להיות שגם הדעות. או בגלל המוצא המזרחי. זה גם וגם, זה גם המוצא וגם מאיפה שאני בא. וגם יכול להיות שהדעות שלי, משהו לא עושה להם טוב, אבל כשבודקים איתי מה הדעות, מה כל כך מפחיד, הרי בייבי ניסו אתמול גם ברעיון, נגיד, איפה הוא לא בסדר, מה לא בסדר? בסוף יצא לו שבגלל שאמרתי משהו על יולדות ערביות, אני לא צריך להיות שר, מצטער להחזב אותו. לא, אני דיברתי על יולדות ערביות, אבל זה לא העניין, זה לא העניין. באמת, ששומעים אותם ברעיונות, מנסים, ראיתי, שמעתי עם שטייניץ, עם יריב, עם מירי, רעיונות, זה היה מביך. שואלים אותם, מה בדעות שלי, איתמר בן גביר, לא מתאים לכם? והם לא יודעים להגיד, את יודעת למה? כי הם באים כאן לאולפנים ואומרים בדיוק מה שאני אומר. ההבדל הוא שהם לא מתכוונים לייסר. עורך דין בן גביר בשורה התחתונה, גם שטייניץ וגם רגב, ובסופו של דבר גם ראש הממשלה נתניהו, אמר, בן גביר לא יהיה שר. למה? כי הם מעדיפים שיאיר לפיד יהיה שר. הם מעדיפים שגנץ יהיה שר. הם מעדיפים שחילי טרופר יהיה שר. הם מעדיפים שכל מיני כאלה במרכז יהיו שר, אפילו קצת יותר שמאלה מהמרכז, ואז הם יוכלו להגיד, תשמעו, לא יכולנו. אני מאתגר אותם, כי אם אני שר... זה הליכוד, זה השותף הקואליציוני שאתה רוצה לשתף לו בכנסת ובממשלה. אני אוהב את הליכוד, אני מחבב באופן אישי אגב, את ראש הממשלה נתניהו, באמת, אני מחזיק ממנו הרבה, אבל אני חושב שאם אני אהיה שם, בקואליציה שלו, ה-61, הימין יהיה ימין, זה לא תהיה ברירה לאף אחד. תדע לך, הרבה מאוד אנשים מדברים איתי, תמר, ואומרים לי, איך בן אדם שהוא כל כך מיליטנטי, כשהוא שומע שכל כך הרבה בכירים בליכוד, אומרים שהם לא ירצו אותו בממשלה, והם בתים נגדו, איך הוא לא משיב אש? אז אני שואל אותך בצורה הפוכה. יכול להיות שבכוונה אתה לא משיב אש, כי אתה שומר את התחמושת שלך ליום שלאחר הבחירות? יש איזשהם תנאים מסוימים שאז אתה תגיד להם, לא רציתם אותי עכשיו, אני לא אצפה שלכם? אני חייבת להגיד שהרגשתי קצת גיצים עכשיו עם הסיפור עם... חברים, אני מתנהג כמו מבוגר אחראי. זה הכי פשוט להגיע כאן לאולפן. זה חידוש, איתמר. ואני הרבה שנים מבוגר אחראי. גם אגב בחיבור הזה שעשינו עכשיו, זה הרבה בזכות זה שאנחנו ויתרנו. אתה לא תיכנס לכל ממשלה, אני יודע. אתה צודק. אני לא אכנס לממשלה... מה הקווים האדומים שלך? אתה ב-100% צודק. אני לא אכנס לממשלה שמפנה יישובים. אני לא אכנס לממשלה שישב בה לדוגמה מנסור עבאס שתומך בזכות השיבה ובמחבלים. אני יש לי קווים אדומים. תמשיך בכיוון ההתיישבות, זה יהיה כתוב בהסכם הקואליציוני?
אתה תתעקש על זה? אז מה שכתוב, לא כתוב, מה שחשוב זה מה שאנחנו נבקש ונדרוש, ואני אומר לך, שאם אני אכנס, אני, יש לי קווים אדומים, כי אני לא באתי רק לחמם... מה תדרוש בקשר ליד? רק לחמם, רק לחמם את הכיסא. מה, יש לך ספק שהעניין הזה של מדינה. זהות... יש לך ספק שהעניין הזה של זהות יהודית, של מה שאנחנו רואים... בוא תגרד את הצופים שלנו, אתה נסה להביא עוד מנדט עוד שתיים. לא, אני, המנדטים שאני מביא, זה לא מביא באיומים, אלא המנדטים שאני מביא... אני לא באיומים. המנדטים שאני מביא זה באמירה מאוד פשוטה. מי שבוחר בנו, בוחר במי שיהיה נציג של עם ישראל, בנושא של הזהות היהודית, בנושא של החיילי צה"ל, בנושא של שמירה על ההתיישבות, בנושא הביטחוני, בנושא המשפטי. הרבה אנשים אומרים לי, טוב, אתה תהיה נציג של קבוצה קטנה. לא. אני מרגיש שאני מייצג עם שלם. כשאני הולך ב-12, 1 בלילה, או לתת מרק לחיילים, או לעזור להם כשהם זורקים אבנים ויש להם תיקים ופותחים נגדי מצח תיקים, אני לא אומר, רגע, זה חייל שמאלני, זה חייל ימני, זה קיבוצניק, זה... אני עוזר לכולם. אני ראיתי אותו בפעולה בדבר. אני עוזר לכולם. אני עוזר לכולם. יערה, אני עכשיו רוצה להגיד לי, יערה, משהו ש... לפני הבחירות אני מתחייב להגיד מה אני חושב על האיש שיושב איתנו. איך בקריית ארבע? הכל בסדר? אה, מצוין, מצוין. עורך הדין איתמר בן גביר, צועקים עליי באוזנייה גם, ואנחנו מדברים על קריית ארבע. שלא יצעקו. הלל ביטון רוסס. שלא יצעקו. תודה רבה. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו גיל ביילין, מועמד מפלגת העבודה. שלום, שלום. ערב טוב. אנחנו רגילים שאתה מתארח כאן, אבל בכובע אחר. אז עכשיו אתה מועמד מפלגת העבודה. נכון. איך הולך בקמפיין הבחירות? מה... לאן זזים? יש עוד 35 ימים בערך, שזה כאילו קרוב מאוד, אבל זה כל כך הרבה זמן, כל שעה, כל יום, כל רגע קורה משהו. תכף יש ישיבת ממשלה סודית שהשרים עוד לא עודכנו אפילו בנושא שלה. זה... כל שנייה קורה תשמע, משהו. תשמע, אבל התחושה היא שאתם במקום מסוים נתקעתם, יש את הסיפור עם מספר 7, תכף נדבר עליה, וזה כאילו, הקמפיין שלכם נתקע. היה עלייה מאוד גדולה עם מרב מיכאלי, ועכשיו אתם באיזשהו קו ישר. תראי, תמיד פריימריז במפלגה, זה לא דבר שכיח לצערי, כי כבר אין פריימריז במפלגות. אצלנו במפלגת העבודה היו פריימריז, תמיד זה מייצר עניין ואמוציות ותקשורת, ואז תמיד יש סחף לכיוון, כי פתאום אנשים מסקרים, וואלה, יש מפלגה, יש כן, מפלגת אבל העבודה, אתם, זה אתם אופציה, זה בית. אתם, אתם, אתה יודע, היה לי ציפייה ממפלגת העבודה, המותג הוותיק הזה, לייצר אידיאולוגיה, להגיד, אנחנו באים לעשות כך וכך וכך, אני לא שומעת את זה מכם. אבל צריך את הזמן לייצר את זה. זה עכשיו הכמה ימים האלה שמייצרים, שעושים, שבונים, שטח, קמפיין, ומהר מאוד עתירי את טוב, הדברים. טוב, אז היום באמת מתקבל תגובת היועץ המשפטי לגבי פטיסה מרנה, הוא נגד שלילת התמודדותה, אבל בכל זאת, במפלגת העבודה, הייתה שם אפילו התנצלות, זה אפילו היה, ראיתי בכתבה שעשו עליה, זה אפילו היה על עניין אחד, זה לא היה עניין, לא היה על כל הדברים שנאמרו. אתם מפלגה ציונית, נכון? אתם מסכימים. מרב מיכאלי מדברת על רבין. רבין, זכרונו לברכה, לא היה מסתכל מועמדת כזאת, לא היה מסכים שתהיה דקה אחת במפלגה שלו. אני אגיד לך משהו. קודם כל, באמת בכתבה שכולנו ראינו במוצאי שבת, או מי שראה את הכתבה במוצאי שבת עם אבתיסאם מראענה, היא מצטערת, היא מתנצלת, היא לא התנצלה במישהו... לא, לא התנצלה. און קאמרה היא התנצלה. היא גם אמרה שאם זה פגע במישהו, אז היא מתנצלת, ושיש שם דברים שלא היו צריכים להיכתב. יש פוסטים וציוצים שלא היו אומרים להיכתב. היא התמודדה בתוך מפלגה ציונית, לא סתם, מפלגה ציונית שהקימה את המדינה הזאת. עכשיו, היא יודעת למה היא נכנסת, היא יודעת לאיזה גוף היא נכנסה. ואפרופו בן גביר שרק יצא מפה, גם אותו היועץ המשפטי לממשלה כל פעם מאשר לפני בחירות. זאת אומרת, אנחנו רואים פה... זה לא הגיע לאותו מקום עם בן גביר. זה לא הגיע לאותו מקום עם בן גביר. שהשבוע עוד פעם הראו אותו עם הסמל של רבין, שהוא אמר לרבין, הגענו לאוטו שלך, נגיע גם אליך. וזה עדיין לא לדבר על זווה כיבוש ועל הרס של זכרון יעקב. זה לא מקום טוב, ועדיין מאשרים אותו בכל מערכת בחירות, והנה גם עכשיו הוא מתמודד, זה כבר פעם רביעית ברצף בשנה וחצי האחרונות. זה לא על אותו משקל, גיל. אני לא מדבר על משקלים, אני לא משווה. זה לא על אותו משקל, מדובר פה על מישהי שהיא פשוט מתייחסת למדינה היהודית, היא מדברת על ארץ זיכרון יעקב, היא מדברת על צבא הכיבוש, היא מדברת... זה... הפוסטים שלה והציוצים שלא הייתי מודע להם, כי גם אותה לא הכרתי עד לפני שבועיים שהיא נכנסה לרשימה,
זה בוקס בבטן, אני לא אגיד לך שזה לא, זה בוקס בבטן, זה לראות את זה ולא להבין ולא להאמין, ועדיין היא אומרת שהיא נכנסה עכשיו למפלגה הציונית, היא יודעת שהיא נכנסה למפלגה הציונית, היא מתנצלת על הפוסטים הישנים שהם נכתבו, מסתבר כנראה לפני 10 שנים, עוד פעם לא הכרתי את זה, אבל... טוב. אלה העובדות. הדברים ברורים. 20 תומכי מפלגת העבודה כותבים לכם מכתב, הם פורשים, ביניהם רלב מג'אדלה, השר לשעבר. אומרים שאתם הפכתם לתל אביבי מדי, אליטיסטים. תראי. אתם מקבלים מכל כיוון. תראי, את רלב מג'אדלה אני מכיר אישית הרבה מאוד שנים. כן. הרבה מאוד שנים. הוא היה השר הערבי הראשון במפלגת העבודה. בואי נגיד שיש דברים מעבר לתל אביביות של הרשימה, או לטענות כאלה ואחרות. יש שם גם עניינים אישיים, יש שם היפגעות אישית, יש שם, אני לא אגיד ג'ובים, כי זה לא ג'ובים, אבל ענייני כבוד ומקומות שהוא רצה להיות, ואחרים שרצו להיות שם ולא קיבלו. אז כל אחד שככה פתאום עושה רע, שהוא עוזב, טוב, הוא עוזב. טוב, אבל אוקיי, אני מקבל את זה, אבל אפשר להתעלם מכך שאתם הפכתם להיות דומים מאוד, דומים תאומים למפלגת מרץ. הבסיס הוא שונה לגמרי, וכל ההתנהלות היא שונה לגמרי. אף אחד לא הצליח להסביר לי את זה. וכל המחשבה היא שונה לגמרי, כי ההסתכלות עכשיו היא על, כמו שהיה במערכון של ארץ נהדרת, ניצן מול מרב. זה לא הסיפור. הסיפור של מפלגת העבודה, ואת זה לא מבין מי שבא מבחוץ למפלגה, אגב. כי זה לא סתם מפלגה, זה לא מפלגת מרכז שקמה ונופלת, זה לא חברה שאתה בא ועכשיו אתה תשקיע ותרים אותה, לא. מפלגת העבודה זה מפלגה עם DNA של שלטון, שלהפך, כל השנים שהיא לא בשלטון, וזה כבר המון שנים, קשה לה, היא לא יודעת לחיות אחרת. לעומת מרץ, שכשהיא לא בשלטון היא חוגגת. היא מפלגת אופוזיציה, ובספסלים האחורים של האופוזיציה, וצועקים משם, וזה השמחה שלהם. לא, אצלנו זה לא, זה הפוך. כל ההסתכלות היא שונה לגמרי. טוב, ברשותך אני רוצה לשוחח עם פרופסור אבי ברלי. נראה לי שהשיחה הזאת תעניין אותך, וגם אם תרצה להתייחס, פרופסור אבי ברלי, שלום, מכון חקר ישראל, אוניברסיטת בן גוריון. שלום, שלום. שלום. פרופסור ברלי, קודם כל, בוא תתייחס לדבר הזה של מרץ והעבודה, ותכף נדבר היסטורית וגם איפה המפלגה היום, איך אתה רואה אותה. גיל דיבר על זה שאנשים צריכים להבין את מפלגת העבודה מבפנים, היא לא נראית מבפנים כמו מבחוץ. מבחוץ היא נראית לנו נורא דומה למרץ, אני מצטער. אוקיי, יש לה... תולדות של מפלגת שלטון, אבל היא כבר הרבה מאוד זמן לא מפלגת שלטון. והיא נעשתה דומה למרץ מאוד. יש לה בסיס סוציולוגי שונה, יש לה תמיכה קצת שונה. הציבור שהיא פונה אליו באופן כללי, המסרים שהיא יוצאת איתם, הדימוי שלה הם מפלגת העבודה הומרצה, כמו שיוסי שריד פעם אמר, תומרץ מפלגת העבודה, אז הוא אכן היא הומרצה. זה מה שאנחנו רואים כאן היום. הוא מרצה. הם שתיהן קשה להבדיל ביניהם בכלל. כן, טוב. בוא נדבר על ההיסטוריה. איפה אתה רואה את מפלגת העבודה לעומת מה שהייתה לפני 50 שנה? לא ניקח אותך 70 שנה מהקמת המדינה. 50 שנה, 40 שנה. היא עברה, אפשר ללכת אפילו 15 שנה, גם לפני 15 שנה קשה לחבר בין שתי המפלגות. היא עברה שינוי, היא עברה מטמורפוזה ממש. היא עברה שינוי צורה גמור. ב-15 שנים האחרונות זה איזשהו, עוד איזשהו שינוי שהפך אותה במפלגת שלטון, כמו שאמר ביילין, למפלגה שאף אחד לא מתייחס אליה בכלל כמשהו שהוא, היא דומה ללמד העין היום, בממדים שלה, למה שהיה פעם, מפלגות קטנות שיש להם איזושהי הערת שוליים בפוליטיקה הישראלית, זה מה שקרה לה. והיא גם השתנתה מהותית, כל התפיסה שלה שונה, כל התפיסה המדינית שלה היא לא דומה לעצמה בכלל, גם הבסיס החברתי שלה, אם נדבר על הבסיס החברתי שלה, הבסיס החברתי שלה הוא צר מאוד, אין לה לאן להתרחב. בוא נגיד ככה, מה אתה מזהה כנקודת השבר לשינויים הללו? או נקודות השבר? בדיוק, אין נקודת שבר אחת, זה תלוי על מה מדברים. אם מדברים על הבסיס שלה כמפלגה סוציאל דמוקרטית, מפלגת פועלים קראו לה פעם. כן. הייתה פעם מפלגת פועלי ארץ ישראל, היא שינתה את שמה למפלגת העבודה. הייתה מפלגת עבודה נוסח אירופי, בגרסה מאוד ישראלית, אמנם. זה
קו פרשת המים של זה הוא פחות או יותר מחצית שנות ה-60. מאז יש תהליך ברור שהולך ומתגבר, אפשר לתת לו, אפשר לפרט אותו, אבל לא כאן, אבל מאז יש תהליך ברור של הפיכת מפלגת העבודה, מה שהיה פעם הפאי ונעשה מפלגת העבודה בכבור שנים ספורות, למפלגת מעמד בינוני ואפילו, ובהדרגה גם למפלגת מעמד בינוני גבוה. זה מה שקרה כאן. אבי, קראתי את המאמר שלך, פרופסור ברלי, רגע, אם אפשר גיל יפנה לך שאלה, מאמר בישראל היום. כן, מאמר בישראל היום, קראתי את המאמר שלך היום בעניין רב, כולל הפרטים, כולל השנים. כמובן שיש שם דברים, תהליכים שאפשר לזהות ולראות ולבחון אותם, אבל דווקא השנים האלה הכל כך בעייתיות שאתה מציין שם, כולל נקודת השבר ב-65 עם רפי והדברים האלה, אלה היו שנות השלטון של מפלגת העבודה. זאת אומרת, דווקא הבעיה הגדולה של מפלגת העבודה היא בשנים האחרונות, בשנים הראשונות של המדינה, או כשהייתה בת 10 או 20. עד 77 הייתה מפלגה שעלית, גם אחר כך היו כמה שנים של שלטון. וכשאתה מתייחס היום לנושא הזה של שהמדיני והכלכלי והחברתי הם צרים מאוד, אז שוב, זה לא נכון, זה יכול להיות, כי אתה רואה, כמו שהיה לנו קודם את הדיון על מספר 7 ברשימה, ומשם אתה מסיק שזאת כל מפלגת העבודה לדורותיה. אני חייבת להוסיף את דוברת בלד לשעבר, ו... שהיא עבדה גם עם רובי ריבלין, אז אולי בעצם האידיאולוגיה של מפלגת העבודה היא רוויזיוניסטית. הבעיה של מפלגת העבודה, זה לא שיש לה במקום השביעי שלה מישהי שמדברת ככה וחושבת ככה. הבעיה של מפלגת העבודה זה שהמצביעים בתוכה מצביעים בעדה. זאת הבעיה. לא חברת הכנסת על העתיד הזאת, כן או לא, היא הבעיה שלה, אלא הבעיה שלה זה שתפיסת העולם שלה ותפיסת המציאות שלה השתנתה. זה קודם כל צריך להגיד. עכשיו לגבי, אתה מדבר על, ברור ששנות ה-60, אנחנו לא, אם אנחנו עוסקים באקטואליה, אנחנו לא מסתכלים על שנות ה-60. אבל אם אתה רוצה לשאול אותי, איך קרה שמפלגה שהייתה מפלגת פועלים רדיקלית, ממש רדיקלית, ומפלגה ציונית רדיקלית, היא הייתה רדיקלית בציונות שלה, נהפכה לדבר הזה שאנחנו מסתכלים עליו היום, אז אנחנו חייבים ללכת אחורה. למה אנחנו חייבים ללכת אחורה? מה זה הדבר הזה שאנחנו מסתכלים עליו היום? אני אסביר לך למה אנחנו צריכים ללכת אחורה. הציונות היא הדבר הראשון והכי חשוב במפלגה הזאת. אני רוצה לענות לך, אז תן לי לענות לך. למה אני צריך ללכת כל כך הרבה אחורה? כי זה לא דבר שקורה, זה דבר כזה, שינוי כזה מהותי, לא קורה בבת אחת, זה תהליך איתי. צריך להסתכל על ההתחלה שלו, ואחר כך להסתכל על ה... עכשיו, אם אתה מדבר על השנים האחרונות, אז אם, נכון, היא כל פעם ניסתה פעם אחר פעם, לפעמים, בעיקר תחת ההנהגה של אמיר פרץ, אם מדברים על עניינים החברתיים כלכליים, לחזור בחזרה לאיזושהי זהות סוציאל דמוקרטית. אני לא מדבר עכשיו על הציונות, שגם איתה התפתחה לה בעיה קשה מאוד. אבל אם מדברים על השקפת העולם האחרונות... לא התפתחה שום בעיה קשה, הציונות היא המדרגה הראשונה במפלגה הזאת, במפלגה הסוציאל דמוקרטית הזאת. אני חושב ששתיים מהחברות שלכם ברשימה, אין לי שום דבר נגדם. אין לי שום דבר נגדם. אני בכלל, גם אדם לא חייב להיות הציוני, אין חובה חוקית להיות ציוני. העובדה שאלו המועמדות של מפלגת העבודה, מידע עליה. מה אתה רוצה, איך אתה רוצה שאנחנו נשאול? עומר בר לב, בוא ניקח את זה ככה. למשל. פרופסור ברלי, בוא ניקח את זה ככה. כן. אז זאת אומרת, רק להגיד לך גיל, זאת אומרת שאתם מבולבלים, יש לכם כל מיני אנשים, כל מיני השקפות עולם, אבל הציונות, התפיסה, האתוס הלאומי היסודי של ישראל, הוא נמצא אצלכם בסימן שאלה. לא, זה ממש לא נכון, אבל חוץ מזה שהגדולה של מפלגת העבודה תמיד הייתה, אתה יודע מה, בוא ניקח את תקופת רבין, אם אתה לא רוצה ללכת לשנות ה-60 שאתה העלית, זה היה סופרמרקט של דעות. זאת הגדולה של מפלגת העבודה, בניגוד למרץ שהיא מאוד מאוד צרה. סופרמרקט של... נכון, סופרמרקט... ואגב, הייתה ביקורת גדולה על זה שזה סופרמרקט, כי אמרו, אנחנו צריכים להיות יותר צרים, אני זוכר את זה. לא. מפלגת שלטון צריכה להיות רחבה, אבל צריך שיהיה לה זהות. הבוחר צריך לדעת, אם אתה רוצה לקבל תמיכה של האנשים, צריך לדעת מי אתם, ואתם מבולבלים ביותר.
הרשימה שלכם, וגם לא רק הרשימה, גם הרשימה וגם העמדות המדיניות והחברתיות והכלכליות שלכם, הדבר הברור היחיד שאפשר להגיד עליהם שהם מבולבלים. שאתם מבולבלים. טוב, פרופסור ברלי, אני חייבת לסכם, הדיון ביניכם מעניין, הבאתי שני אנשים שמכירים את ההיסטוריה של מפלגת העבודה היטב. אני חייבת ככה אבל לסכם, המלצה או מה צריך לקרות עם מפלגת העבודה? מה צריך לקרות עם הדבר הזה? אני אגיד לך משהו. כן. אני אגיד לך משהו. תראי, אני, תנועת העבודה, לא מפלגת העבודה, תנועת העבודה קרובה לליבי מאוד. ואני חושב דרך אגב, שלא רק אנשים שהם מזדהים עם ערכיה של תנועת העבודה, בכלל ישראלים, גם כאלה שלא מזדהים עם תנועת העבודה, הציונים, חייבים להיות מוטרדים מאוד מהעובדה שהציונות ומדינת ישראל מאבדים את אחד מהגזעים שלהם. אחד הזרמים החשובים ביותר שלה. אבל עם הנקודת הראות הזאת אני אומר, שמפלגת העבודה וגם מרץ, אני מכניס גם את מרץ לתוך העניין, זה גם מפלגה של תנועת העבודה. תנועת העבודה, אם יש לה עוד חיים, צריכה לפנות את שתי הקבוצות האלה מהזירה. כאשר הם יצאו מהמשבצת שקוראים לה תנועת העבודה, יכול להיות שתהיה תקומה לתנועת העבודה. כרגע, שני הארגונים הפוליטיים האלה מפריעים לזה. כן. יותר מאשר, ולא אותם צריך לשקם, אלא את תנועת העבודה עצמה. טוב. ממש שאלה בקצרה, אתה חושב שהמצביעים הוותיקים, מה שנקרא, ממש הבייס של העבודה המבוגר יותר, יצביע פעם למפלגת העבודה? הרבה, מפלגת העבודה במשך השנים האחרונות, איבדה הרבה מהבייס הזה, מה שקוראים בייס, איבדה הרבה מאוד מהתומכים הוותיקים שלה. שלא יכולים להשלים עם תהליכים שקרו לה. יש לה כמובן ציבור, לא גדול, אבל ציבור קיים של נאמנים, כי מפלגת העבודה היא מפלגה רבת אשראי. כן. היא עשתה משהו פה. אז כן. אנשים שומרים לה עדיין אמונים, יש גם מימד מסוים של שמרנות, אבל אני חושב שהיא מבחירות לבחירות, פעם היו אומרים, התומכים שלה נפטרים, זה קצת דיבור לא נעים, וגם לא קבול. אבל מבחירות לבחירות, גם מהבוחרים הוותיקים שלה היא מאבדת פעם אחר פעם. מה שקרה לה עכשיו עם הרשימה, אני לא בטוח שהסוקרים יודעים למצוא את הפגיעה שזה פוגע במפלגת העבודה. פרופסור אבי ברלי, ברשותך נמשיך לשוחח גם בהמשך, היה מעניין מאוד. תודה רבה. בבקשה. אנחנו יוצאים להפסקה, גיל, תישאר איתנו באולפן עוד רגע. הפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו, ארץ צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו בערוץ 20. שלום, שלום. אלן. ארז, אתה יודע, ראיתי כותרת בארץ לפני השידור הזה, שפשפתי עיניים. איזה כותרת? הכותרת בארץ, הפתעה חיובית, כלכלת ישראל התקפצה ב-2020, ב-2.4% בלבד. מה, אני... נכון, לא מזמן בנק ישראל, הצפי של בנק ישראל היה 3.7%. אגב, ברבעון הרביעי של השנה אנחנו מדברים, את יודעת, כל הזמן על הצמיחה ב-2021, כמה היא תהיה, הצמיחה ברבעון הרביעי הייתה 6.3%. קצב שנתי של 28% צמיחה. אותך זה לא הפתיע הנתון הזה. הנתון הזה הפתיע גם אותי, הוא אכן יותר טוב ממה שציפינו, אבל אני יודע שהכלכלה שלנו מצוינת, ואני יודע שמבחינת תוצר אנחנו עובדים יפה גם בסגרים, בטח שמחוץ לסגרים. הרי בין סגר לסגר עבדנו על 95% תוצר, ובסגרים עבדנו בסגר השני, היינו ב-88% תוצר. בסגר השלישי בטח ביותר, בסגר הראשון שהיה כל כך הרמטי, עבדנו על 80% תוצר, אז אין ספק שהביצועים שלנו יהיו טובים. אני חושב שעושים פה באמת עבודה נהדרת, את גם רואה את ההשוואה לעולם? פשוט מדהים. אני ראיתי עוד כותרת, האבטלה מהגבוהות בעולם בישראל. כן, כרגיל, את יודעת, הכותרה... אמצעי התקשורת עושים הכל כדי ללכלך על הכלכלה הישראלית, בטח בימים שיש בשורות כל כך טובות, אז לא, הכלכלה שלנו היא לא מהגבוהות בעולם. האבטלה, האבטלה. ואגב, מי ש... האבטלה.
אבטלה, אבטלה. כן. מי שלוקח בחשבון, אגב, את ה-19.1% אבטלה, mm-hmm. בשיא הסגר השלישי, אגב, אנחנו הרבה פחות מזה, כי כבר ירדנו, אבל הפסיקו לפרסם את הנתונים היומיים, כי כרגע אנחנו בירידה. הוא לא לוקח בחשבון קודם כל את אותם 200,000 מנותקי קשר מלשכת התעסוקה, mm-hmm. שלא מדווחים, וסביר להניח שרובם עובדים, ואת מדברת על 5% בערך. כן. זאת אומרת, 5% מן הסתם עובדים, צריך להוריד אותם, אף אחד לא מדבר על זה. עכשיו, תוריד אותם, את כבר נמצאת בנתון שהוא מאוד דומה לנתון הרשמי שהיה לפני הסגר. היינו במחצית הראשונה של דצמבר ב-12.6%, הרבה מתחת לתחזיות הכי אופטימיות של בנק ישראל. ואגב, כשמשווים אותנו בעולם, אם תקחי את ההשוואות של ה-OECD, אז ב-OECD לוקחים אותנו כנדמה לי 4.6% אבטלה, זאת אומרת, הם לא לוקחים בחשבון את החלט כאילו זה אבטלה, מבחינתם החלט חוזר מהר, כן. והם לא לוקחים אותו בחשבון. עכשיו, את יודעת, אותם עשרות אלפי עובדי הוראה שיחזרו עכשיו כשהכיתות היותר גבוהות יחזרו ללמוד, זה חלט, הרי זה יורד בצ'יק, כל אותם חנויות שיחזרו, יחזירו את העובדים מחלט, ב-OECD לא מתחשבים בתנודתיות הגבוהה הזאת ולוקחים את האבטלה האמיתית. צריך לומר... ככה זה צריך להיות. אבל אצלנו אתרים אוהבים נורא, את יודעת, ללכלך על הכלכלה הישראלית. ננה, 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 ננה. צריך לומר... לא חדש לנו, כן. לא חדש. צריך לומר, בסופו של דבר, מדינת ישראל, בעזרת השם, שניצא מהמשבר, ניצא בפער גבוה מאוד מכל העולם. אתמול ראש הממשלה אמר שמדינות העולם עתידות לצאת תוך 7 שנים, אנחנו ניצא... בתוך חודשיים מקווים שלא... ובכל זאת, הכלכלה כן. פה תקבל... באמת, אנחנו נראה פה שיפור אדיר אם אנחנו לעומת העולם נהיה פתוחים והעולם יהיה סגור. נכון, אגב, ראש הממשלה אמר את זה, הוא ציטט בעצם את בלומברג, זה לא הוא אמר את זה, כן. זה אמירה... פשוט מטורפת של בלומברג, בין 7 שנים לחודשיים, זה משהו מטורף, אין דברים כאלה. וצריך להגיד יערה, שהרבה מאוד אנשים עושים הכל, כדי שכל הטוב הזה יבוא אחרי הבחירות, וחלילה וחס, שלא יראו שום דבר ממנו לפני. וזה דבר נורא, כי פוגעים בכלכלה, את יודעת... מנכ״ל הקאמרי למשל, הנה, את יודעת, אותם אנשים שבוכים כל הזמן שהם לא עובדים ושלא מקלים עליהם ושהם לא נמצאים בהקלות וכל זה, אומרים להם, עוד שבוע תפתחו. מה הוא אומר? אני לא יכול לפתוח עוד שבוע, יקח לי לפחות חודש, אחרי הבחירות גם, כן? אבל יקח לי לפחות חודש. הקאמרי צריך להגיד, תתקן אותי אם אני טועה, מסובסד מתקציב המדינה מלא מלא. בוודאי, בוודאי, בוודאי. כל התיאטרות האלה, כמה רבים, כולם מפסידים כסף, וכולם מסובסדים על ידי המדינה, ואותו מנכ״ל קאמרי בא ואומר, עכשיו, לא, אני צריך לפחות חודש, כי העובדים שלי לא התחסנו, תגיד לי, איפה היית כל הזמן הזה? זה לא להאמין. אתה בוכה שאין לך עבודה, אתה בוכה שאתה לא בהקלות, וכשאומרים לך תוך שבוע, אתה אומר, רגע, בעצם לא עשיתי כלום כל התקופה הזאת. לא השתדלתי, לא התכוננתי, לא שלחתי את העובדים שלי להתחסן. הם ידעו שיהיה תו ירוק. כן. הם ידעו שיוכלו להיכנס לתיאטרות אלה שמחוסנים, והם ידעו שהעובדים שלהם צריכים להיות מחוסנים. איפה הייתם? אתם יודעים רק לבכות ולהתלונן על הממשלה? איפה אתם בכל הסיפור הזה? איי, זה מדהים, פשוט באמת. מדהים, יערה, זה באמת מדהים. מדהים. אתה יודע מה? הנה, נגיד את זה שוב. בני גנץ מנה עכשיו את קיום ישיבת הממשלה או ישיבה עם ראש הממשלה בהאשמה של שוחד בחירות. רק לפני, לדעתי, כשבועיים, תכנסו לטוויטר של בני גנץ ותראו שהוא שחרר להפקות מקור ישראליות 35 מיליון שקלים בהיותו תחת הכובע של שר נכון. היום הוא, עכשיו הוא גם לוקח שר... עכשיו... לא, הוא לוקח את הסיפור הזה של התקשורת ודרך זה, ובקיצור, 35 מיליון הוא שחרר, מנדלבליט לא אמר על הדבר הזה כלום. לא, זה לא שוחד בחירות, וזה כן שוחד בחירות. אז אפרופו בעניין הזה, לשחקנים, נכון. גם אגב... הפקות מקור וכו'. ארץ צדוק, תודה הוא רבה. הוא גם לא מגיע, הוא לא מגיע. הוא לא מגיע בכלל לפגישה עם ראש הממשלה ושר כן, האוצר, כן, הוא כן, לא הוא מגיע. כן, כן, הוא גרם לה... ונגיד שוב רק... כן, ורק משפט אחד לסיום יערה,
בתוכנית הזאת אין שום דבר שלא היה בתוכניות קודמות שנעשו גם הן בקורונה. להפך, יש עוד פחות מתוכניות קודמות, יש קריטריונים יותר מחמירים, ולכן אין פה טוב. שום כלכלת בחירות. מה שכן יש, זה ניסיון לפגוע בנתניהו דרך פגיעה בעולם העסקי. זה הכל. ארץ צדוק, תודה רבה. פרשן כלכלי של ערוץ 20. תודה רבה. גיל, הבטחתי לך התייחסות בכל זאת לברלי וכל הסיפור הזה, ואמירה ככה... כן, למרות שהיה לי קשה לשמוע את זה בלי להתערב בכלל, אבל אני לא יודע אם יש לנו זמן לזה. במשפט. במשפט? הכותרות שאני רואה זה 800 אלף מובטלים, 80 אלף עסקים שנסגרו, גם אם זה קצת פחות מ-800 אלף מובטלים. ארז מפרט על הדבר הזה, הנתונים... וחוץ מזה, אגב, לגבי הקאמרי, אני שמעתי את הדברים שנאמרו ברדיו, והוא אמר שפשוט הם צריכים להרים הצגה ותפורה ודברים כאלה, זה לא קשור לחיסונים או לא חיסונים. לוקח זמן, ואז למכור כרטיסים. גיל, נו באמת, שיערכו, שיערכו, שיערכו. אני לא מנכ"ל הקאמרי, אני אף פעם לא הרמתי הצגה. גיל בלין, תודה רבה שהיית כאן, מפלגת העבודה. תודה. תודה רבה. תודה. יגאל דלמוני, שלום, שלום. שלום יערה, שלום לצופים, מה נשמע? בסדר, מה שלומך? אני בסדר גמור, מחלים מקורונה כבר תקופה מסוימת, אבל אתמול התעצבנתי מאוד. התעצבנת? תכף נדבר על העצבים שלך. תגיד, אם אפשר לשאול, תסמינים או משהו נשאר? כן, קצת. אני אומר לכולם, ואני אומר לכל מי שמכיר אותי, גם כתבתי את זה בפייסבוק, המחלה הזאת היא מחלה לא נורמטיבית. זה לא שפעת משודרגת, ולא שפעת עם יחסי ציבור, כמו שיש אנשים בלי שכל שאומרים את זה. מחלה קשה, אני חטפתי את זה יחסית קשה, ועדיין יש תסמינים קצת, ואני אומר לכולם, לכו להתחסן. אוקיי. אל תבנו על זה שאתם תתחסנו, תחלו ותתחסנו, ויהיה לכם נוגדנים בדם, כמו שלי יש עכשיו. פשוט עדיף לא לעבור את זה בכלל, ללכת ולהתחסן. טוב. אז קודם כל, לכו תתחסנו, ובריאות לכולם, באמת, ב... יגאל, מנכ״ל מועצת יש"ע צריך להגיד, ועכשיו אנחנו מתבשרים על דברים שבני גנץ אתמול, שר הביטחון, ביותו שר הביטחון, כל אייטם פה הוא שר אחר, וככה, אנחנו מראים גם ציוץ של ברק רביד על המסך, טוען בני גנץ, אין פגיעה באתר עצמו, אנחנו מדברים על מזבח יהושע בארי ול, ש... נעשתה בו חבלה במזיד, צריך לומר, זה לא... אין פה... כן, אני רוצה יערה שנייה למזכיר את זה, תראו. אני הסתובבתי באתר הזה עשרות פעמים. כן. יחד עם החוקר, פרופסור אדם זרטל, זיכרונו לברכה, מקיבוץ עין שמר בכלל. איש שלום עכשיו. מאוניברסיטת חיפה, איש שעשה סקר מדהים על כל האזור וגילה את האתר הזה. כן. ולאט לאט לאט פרסם על זה. האתר הזה, המזבח הזה, שיש כאלה שהם שייכים אותו ליהושע בן נון, אני לא רוצה להיכנס לוויכוחים אקדמיים של ארכיאולוגיה. האתר הזה זעזע את העולם של המחקר האקדמי בנושא התנ״ך. אדם זרטל, לא רק בישראל, לא בוויכוחים פה באוניברסיטת בר אילן, לאוניברסיטת תל אביב, כן. אלא בין אוניברסיטאות בעולם, בין מכוני מחקר ארכיאולוגיים בעולם, האתר הזה שינה לגמרי את תפיסת העולם של המחקר בנוגע לתקופת התנ״ך. זה אתר, יש לו משמעות עצומה, בטיפשות, בתקופת הסכמי אוסלו, אני לא רוצה להגיד בזדון, כי אני לא יודע את זה בוודאות, אבל בטיפשות, בתקופת הסכמי אוסלו, העבירו את הקו של שטח B 70 מטר מהמזבח. זאת אומרת שהמזבח נשאר 70 מטר בתוך שטח B. היה אפשר להסיט את הקו, 70 מטר הצידה זה כלום, כן. ולהשאיר את המזבח, אתר מורשת היסטורי, בינלאומי, בנושא תנ״ך, להשאיר אותו בידיים ישראליות. היה שם עדויות, אני מוסיפה לך רק במשפט, עדויות ארכיאולוגיות, שאדם זרטל צריך להגיד, איש שלום עכשיו, לא, וזה גם זעזע לדעתי את עולמו באותם ימים, ההבנה שיש פה קשר לתנ״ך. ו... אתם יודעים שהעיתון הארץ כתב עליו, אני לא בטוח, אחד העיתונים הגדולים, עשה כתבה, אז כשהוא גילה, אדם זרטל גילה את המזבח, והוא כתב עליו, הכותרת הייתה, הזבח והרווח, הארכיאולוג של המתנחלים, כאילו אדם זרטל הוא ארכיאולוג שבא לחפש ממצאים של מתנחלים. כן. הוא עשה סקר ענק, אני חושב שהוא סקר מאוד מקיף, פרסם 6-7 ספרים על כל הסקר שהוא עשה בכל האזור, כל אזור הרי מנשה, והוא מצא את המזבח, הוא כתב ספר שנקרא עם נולד, אני ממליץ מאוד לכל אחד לקרוא אותו, ספר שעוסק בכל התיאוריה ובכל הפרקטיקה של של הממצא הארכיאולוגי בהר עיבל. כן. לפני, האתר הזה, הר עיבל, יש שם בסיס צבאי של חיל האוויר, והוא
לצערי לא הצלחנו להקים שם נקודת יישוב שעומדת שם באופן קבוע, והגישה אל ההר היא קצת מורכבת, ויש שם תנועה של מטיילים, ולפני כמה שבועות התחילו הפלסטינים, עיריית הצירה השמליה, שהיא לא רחוקה משם, לסלול כביש על הר עיבל, שמחבר בין הכפר לבין האזור של שכם, והכביש הזה עובר ברובו בשטח B, אבל חלק מהן עובר גם בתוך שטח C. וכשהכביש הזה עבר ליד המזבח, הבגרים שעובדים על הכביש חצבו חלק מהאתר עצמו, ותחנו את הסלעים העתיקים, את החומה העתיקה שהקיפה את המזבח, תחנו את אותם סלעים והפכו אותם לחצץ כדי לסלול איתם את הכביש. עכשיו, ששר ביטחון של מדינת ישראל, אני כתבתי עליו אתמול שהוא שיקר, זה כואב לי לכתוב את זה על שר, ובעיקר על שר ביטחון במדינת ישראל, וזה כואב לי גם לכתוב את זה על בני גנץ בעצמו, וגם כי הוא צנחן, וגם כי הוא היה מגד 890, וגדלנו באותו בית, אבל אני חושב שזה באמת מעשה חמור ששר ביטחון כותב שלא נעשה נזק לאתר. עכשיו ארגונים בינלאומיים יכולים לקחת את המכתב הזה ולהגיד, תראו, שר הביטחון של מדינת ישראל בעצמו אומר שלא נעשה נזק לאתר. תשמע, למה הוא כותב את הדבר הזה? אני באמת לא מבינה. אני ראיתי את הוויכוחים בטוויטר בין עיתונאים, אני לא רוצה להעלות את הצופים שלנו בבושה וחרפה הזו, אבל אנחנו יודעים שהיה נגרם נזק, חומה חיצונית, ושמעתי כל מיני קשקושים. נגרם נזק לאתר. החומה היא חלק מהאתר. אני יודעת, אני מפרטת את הקשקושים שראיתי בטוויטר. למה בני גנץ כותב את הדברים האלה, ולמה... אני אענה לך למה אני חושב. כן. כי כל המכתב הזה הוא מכתב פוליטי, שעטוף באצטלה מקצועית. כי המכתב הזה מיועד לחבר הכנסת צביקה האוזר, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, שרצה להביא את ועדת חוץ וביטחון להר עיבל, לראות מה נעשה, ולדון בנושא איך בעתיד מונעים הרס של אתרי מורשת. אז בני גנץ לא אסר על הצבא להבטח את הסיור הזה, ולהיפגש עם הוועדה שתגיע לשם, ובעצם מנע את הגישה... בקיצור, הוא לא רצה את התמונות. הוא לא רצה את הגישה, את הגישה של ועדת חוץ וביטחון לאתר הסיור היה אמור להיות היום. אבל הוא עטף את זה, והוא כתב, לא נעשה נזק לאתר, ודיברנו עם ראש עיריית הצירה השמליה, והוא אמר שזה נעשה בשוגג. פתאום הפלסטינים הם כאלה תמימים וחמודים, הכל בשוגג. ובסוף הוא כתב, אני לא מוכן שאתם תעשו מאבק פוליטי, יחד עם חיילי צה"ל. אבל אלוהים אדירים, איך אתה כותב שלא נעשה נזק לאתר כשהחומה של האתר, שהיא מאותה תקופה של המזבח, החומה נהרסה? זה מעניין מה שאמרת לבית חוץ וביטחון, נמשיך לעקוב אחרי העניין הזה, אני מקווה עוד שיש שינוי. יגאל דלמוני, מלכה מועצת יש"ע, אני אגיע לביקור באזור, אם זה לא... אני מזמין אותך, יערה. זה לא ועדת חוץ וביטחון, אבל הייתי שם ואני אגיע שוב. אני מזמין אותך. תודה רבה, יגאל דלמוני. הפסקת פרסומות קצרה, פוליטוק, הפינה שלנו, מיד אחרי הפרסומות. כדאי לכם להישאר, יהיה פה מעניין. טוב, חזרנו, ועכשיו לפינת הפוליטוק שלנו, עידן רצבי, שלום שלום. התגעגעתי, מה, עבר כבר שבוע. כן, דני. מה קורה, איך הטיק טוק? האמת, אין לי מושג. אנחנו ליד בן ארי, שמעתי אגב את זה. אין לה מושג, אין לה מושג על כלום. שמי, היא לא רואה כלום, היא... אגב, אין לי מושג, זה הבן החורג של רחמים לא ידע, נכון? זה משהו כזה. נכון, נכון, נכון. האמת, אבל כאילו, אני חושב על זה, חברה של דינה זילבר קיבלה תוכנית רדיו, נכון? אז אולי גם ליד בן ארי, יש לי גם שם לתוכנית רדיו שלה. נו. שימוע בספארי, או משתינה מהמקפצה עליך. אוי, מה בואי! לא, לא, באמת. רצבי, הכנתי לך הפתעה. תקשיב טוב. מר הפתעות. תקשיב טוב. זה עלה בסטורי של ראש הממשלה נתניהו. אוקיי. חצי שעה לפני השידור. די. ראיתי את זה, אמרתי זה מאסט. ראש הממשלה נתניהו שיתף את זה. אם הוא שיתף, גם אנחנו שיתף. יאללה. בואו נראה. נו, מה אתה אומר? קודם כל... אדיר, אדיר. אתה יודע, אגב זה, זה, זה מביא להנחתה, כי שמעתי שבנט שלח הודעה לביבי, בוא לימוד. אבל אחרי שהוא ראה את זה, אז הוא אמר, עזוב. מחק הודעה. תבטא, איך מוחקים את ההודעה.
בכלל, בכלל, השבוע הזה בסטורי היה ממש מגניב, כאילו, אני רואה את הפוליטיקאים, באמת, בתקופה האחרונה, באמת, את יודעת, הם מטיילים בספארי, עופים חלות, משחקים כדורגל, ולא מנצים בשם אלוהים. איך הם מתקבלים לעבודה הזאת, אלוהים? זה נשמע לי עבודה, מה זה כאילו? אנחנו נראה תכף, נראה. רגע, נתחיל? יאללה, נתחיל. סרטון ראשון, קדימה. חבר'ה, יש לי מסר חשוב עבורכם, 10 שניות. לכו להתחסן, לכו להתחסן, לכו להתחסן, לכו להתחסן, ועוד פעם לכו להתחסן. פעמיים. לכו להתחסן, לכו להתחסן, והצלתם את החיים שלכם. טוב, זה הטיקטוק של ראש הממשלה. אגב, לכו להתחסן, זה הרינגטון של שאשא ביטון בטלפון, לא? אגב, את חושבת שהתחסנה? מי יודע? למרות שהיא אמרה שכן, לדעתי. אני גם חושב שכן, כי בחיסון הראשון על תופעת לוואי של פופוליזם, פופוליזם קל, ובחיסון השני זה פופוליזם חמור כבר. כן. אבל אגב, הסרטון הזה, נגיד, של הפרמי, של ביבי, זה משהו אחר. אני רוצה להראות לך את הסרטון האמיתי. כן. חבר'ה, סיכום שבוע קצר שלי. אמרתי ליונית, לכו להתחסן, לכו להתחסן, אמרתי ליונית בדמו ברעיון, נה. פעמיים. לכו להתחסן, לכו להתחסן. לימור לבנת פטרה מהליכוד. פעמיים. לכו להתחסן, לכו להתחסן. גדעון סער יסיים עם 4 מנדטים, כפול. שתיים, אולי לא בטוח. פעמיים. אולי לא בטוח. טוב, יערה, תהייתי כזה, בואו נרוץ, איך אומרים, לסרטון הבא. סרטון הבא, איילת שקד, קדימה. שקד בסטורי שלה, מה קורה? טוב. זה חלק מיום הצילומים לסרט שעובר הקופות, הילד מטיילת. ובמקרה, הכינותי מראש, יש לי פה את הספר, וכתבתי מילים חדשות. אז ברשותך, אני רוצה לקרוא. תראה את הספר למצלמה, הילד מטיילת. הילד מטיילת, חברים, זה ספר, ויש מילים חדשות. אז בואו נקרא. אוקיי, זה הסוף שלי, כן. שמש זוהרת בין עיני התכלת, ובקמפיין הבחירות מטיילת. איילת, מאולפן אולפן מדלגת לאיילת ולא מתעצלת, לספר לכולם שאם ביבי לשבת, היא לא מתחייבת, כי הציבור מטומטם, היא בטח חושבת. אך פתאום מראש העץ, קול של עוד מנדט נופל, מצייץ. מי שם? מי שם את המנדטים לנו מקווץ? זה שוב ביבי, בלי יותר מדי להתאמץ, כי לוותר על ריבונות ופסקת ההתגברות, נהיה להם לרועץ. וואי, וואי, וואי. הילד שלנו חיה בסרט משלה, שנפתלי האח, היא ראש ממשלה. האם היא תעצור ותפנה אליו אצבע מאשימה? אנחנו לא בפורים, אז תוריד כבר את הכתר והגלימה. אוי, מאוחר מדי. למה? מה קרה? לא עברנו גם הפעם את אחוז החסימה. וואו, וואו. מילים ולחן, דודו אהרון. הרסת אותי פה, הרגת אותי לגמרי. רגע, יש לי פה... רגע, מה, עשית לי פה ספרייה. כן, כן, את האמת, שדעתי את כל הספרייה של הילדה שלי בבית. קדימה. אז אני רוצה להגיד, כאילו, איזה ספרים הפוליטיקאים בעצם אוהבים? אז בואו נתחיל. כן. ביבי, מלך האריות. זה די ברור. מעשה ב5 חיסונים, יאיר לפיד. זה הספר שאני עוד לא יודע כל כך למי, אם זה שייך לגדעון סער. 5 חיסונים בינואר, כן. או אם זה לגדעון סער או לבנט, זה מתחיל בבום ונגמר בפרח. וואו! הספר שהכי גנץ אוהב זה המפוזר מכפר עזר. או, יש לי כמה בשבילו, רגע. אני מבינה שאלת מטיילת, פתחה לך את זה. פינוקי הלך לגן, או היום הראשון בגן, גנץ, או יש לי עוד כמה לגנים. כיף ללכת לגן. אבל, שימו לב, זה אחד הספרים שאני הכי אוהב בעולם, שימו לב. זה הספר של שאשא ביטון, אריה שאהב חיסון. היא ממש... גם, את האמת, אלי אבידר גם לקח את זה. רגע. אחרון, ידע, לא נספיק. אחרון. זה ספר, את האמת, שהוא ספר קלאסיקה לכל בית, וכרגע הוא נמצא אצל בוגי. מה עושים עכשיו? גם בוגי, גם ניסן קורן. הוא יעביר את זה לחודאי. גם חודאי, גם שמולי. ספר חובה לכל בית. יפה, יפה. את האמת. טוב, בוא נמשיך. יש לנו עוד הרבה. כן, יאיר לפיד, קדימה. מוטי שניאור אומר. מה הקואליציה שלך? תן מספרים. 1 + 1 + 1 + 1 + 1 = 62. זה בטיקטוק שיאיר. אגב, לא הבנתי למה 62. יש לו אחלה טיקטוק. כן, למה 62 ולא 61, אבל בסדר, לא נגלה לו שצריך 61. לא, גם לא נספר לו ש1 + 1 + 1 לא שווה 62. האמת, יאיר לפיד, עם כל הטיקטוקים שלו, אני יותר ויותר משתכנע שבאמת מדובר בשחקן. אבל, נכון שהוא אמר שם, תן לי כמה מספרים, נכון? אז יש לי, אגב, מה, ליאיר לפיד לא מגיע ספר? אז הנה, זה התסריט שיאיר לפיד כתב, שימו לב לספר. זה התסריט שהוא כתב, המטריה שלה בזה, כאילו, הקואליציה, שימי לב.
תן לי מספרים. אז אנחנו רואים פה... אחד, אחד, אחד. כן, רואים פה אחד ליברמן, אחד איימן עודה, אחד מרב מיכאלי, אחד איבא יסבק, והנה אנחנו רואים פה את בנט. הוא לא בטוח שהוא... הוא לא בטוח שהוא רוצה או לא רוצה, הוא עוד לא סגור על זה. ואגב, וכמה זה יוצא? מה זה משנה גם ככה? זה לא יקרה. זה לא יקרה גם ככה, אז מה זה לא משנה? קדימה, תמונה הבאה. תמר זנדר. מה היא שואלת שם, את רואה? מי בא לגלגל איתי? מי בא לגלגל? אני מקווה שזה קובה טבעונית. כן, אז מי בא לגלגל איתי? מתנים לחושי. חולדאי. לא, אני חושב שפייגלין. למה הוא חזר? פייגלין, או, את האמת יותר מתאים יאיר לפיד. למה? הוא מומחה בגלגולים. הוא גלגל את מילצ'ן במדרגות, לא? אתה מסמך אותי. בסדר, אבל תחשבי על זה, כאילו, באמת. רגע, אולי איציק שמולי? לא, איציק שמולי זה אחר לרגע, אבל הקטע, אבל בוא, לפני שאנחנו מראים עם מי בכלל באמת יעשתה שם את התוכנית, אז אני אומר לעצמי, כאילו, מרץ, כאילו, מה נשאר לה? סינת חרדים לקחו לה, נכון? תרלול, יאיר גולן, לקח לה. מה נשאר לה? מה נשאר לה? לקחתם קומות. לבשל עם ביביסטית, בואי תראי. כן, בוא נראה. בואי תסתכלי. יאו, ניקול ריידמן. ניקול ריידמן. יאו. נו, מה את אומרת? מה, זה תוכנית שמצלמים? כן, זה... תוכנית שמצלמים. אז שימי לב, ראית איך היא מרחיקה את הילד ממנה? שלא תשפיע עליה בטעות, ניקול ריידמן. שאלת איפה איציק שמולי. כן? בואו נראה איפה איציק שמולי. קדימה, איציק שמולי. נקסט, חברים? כן, יפה. מה זה? מה זה? זה בסטורי של איציק שמולי? זה בסטורי של איציק שמולי. כולם מחפשים את איציק שמולי, והוא בכלל בספארי. את רואה, מי נכנס על החלון? זה בכלל היה בת יאנה עכשיו, בת יאנה או יאן, תקריא את זה איך שאת רוצה. את יודעת, הם באים לספארי, הם הראשונים שאתה רואה, נכון? אז אמרו להן, תקשיבי, מגיע פה פוליטיקאי בכיר, אז בלי פדיחות, אז היא חשבה, זה ביבי. היא רצה לחלון, הוא אמרה, היי, ביבי, ביבי. מי זה? מי אתה כפרה? איציק שם לי הזמר, איציק שם לי הזמר. שמעתי עוד דבר, לפני שהוא פרש, נכון? אז הוא גנץ יצא לשכנע אותו בעצם להצטרף למפלגת כחול לבן. אז הוא אמר לו, לא, לא, בני, אני לוקח פסק זמן מחיים פוליטיים. אז גנץ אמר לו, נו, מצוין, אחי. כולם פה בפסק זמן מחיים פוליטיים. עידן רצבי, תקשיב, לא הספקנו. אלי כהן, אקוניס, בנט, ליברמן. אנחנו צריכים לעבוד יותר... לא נורא. רצבי, תודה רבה שבאת לפה. שבוע הבא גם. בעזרת השם. תודה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה פה גם מחר, בשעה 16:00 זמן כנסת. אחרינו, עודד מנשה.